שלום לכם. כאשר אנו מדברים כל הזמן על ערי העתיד ועל אזורי התעשייה וכל אותם דברים שמבשרים את היכולת שלכם לחיות בעולם המשתנה הזה, ודאי שאתם שמתם לבכם שגם לערים יש מגינים מפני קרינה, וגם באזורים הניטרליים וגם הרחפות שלכם. כלומר, לא ניתן לשהות בחוץ, מחוץ לערים. ונשאלת השאלה מדוע. מאחר וכל מערכת השמש שלכם תתחיל להיות שונה מבחינת קרינה, השמש אצלכם תהיה שונה, הרבה מאוד דברים שקשורים בכל זרוע התמנון של יהובה משתנים, והם היו צריכים להשתנות מזמן, אך עצרו את השינוי הזה בגלל שאתם עדיין לא סיימתם את תהליכי המים והאדמה במקום הזה. וברגע שהעתיד יגיע למקום הזה, כל השינויים האלה יתחילו את דרכם. אחת הבעיות שיהיו קיימות זה שכאשר אתם תחשפו מחוץ למערכות ההגנה, אתם תיפגעו על ידי קרינות מקרינות שונות. גם בתקופה הנוכחית יש עליכם קרינות שונות, אך חלקם לא מפריעות לכם וחלקם כן מפריעות לכם, אך כל רמת הקרינה הזאת היא עדיין לא כזאת שהיא למעשה משנה בצורה מהירה וטוטלית אתכם. כלומר, יש להבין שבשלבים הבאים שאנו מדברים עליהם, הקרינה תהיה ברמות כאלו שהיא מהר מאוד תשנה את כל התוכן של ה-DNA שלכם. כאשר הוברר שהתנאים האלו משתנים והגוף שלכם לא משתנה באותה מהירות כשם שהתנאים השתנו, מאחר ובתקופות הרבה יותר רחוקות הדבר הזה כבר לא יפריע לכם, אך בתקופות קרובות יותר הוא כן יפריע לכם, החלו לבדוק מה הדרך הטובה ביותר לטפל בנזקי קרינה. למעשה בתקופה הנוכחית אתם לא מסוגלים לטפל בנזקי קרינה, אתם מנסים להוריד את רמת ההשפעה שלהם, אתם יוצרים כל מיני דברים שמשכחים את המערכת שנפגעה, אך אתם לא מתקנים את הנזקים האלו. כדי לתקן את הנזקים האלו חייבים להתערב בתוך מערך ה-DNA שלכם שנפגע. למעשה יש להבין שמערכת ה-DNA אצלכם היא נמצאת בתקופת העתיד בידי המישורים, מאחר והיא מתאימה אתכם למערכות עתידיות של תסריט כדי להקל עליכם, והיא מתאימה את הגופים שלכם לתנאים, אך דבר אחד אין בה, יש בה רק את אותם דברים שקיימים כיצד ה-DNA צריך להיראות בתסריט, ואין לה את יכולת השחזור של ה-DNA כאשר הוא נפגע. כלומר, יש להבין שלמעשה המקום הראשוני לחלוטין שמערכת ה-DNA שלכם נמצאת במקורה זה בתקופת הלידה אצלכם. כלומר, יש את האפשרות בעתיד כאשר אתם נפגעי קרינה לקחת ולהחליף את כל ה-DNA שלכם ל-DNA ההתחלתי. כל הבעיה היא כאן שה-DNA ההתחלתי כבר לא מתאים לסצנת התסריט שאתם נמצאים בה. מכאן יש להבין שדרך הטיפול היא תהיה כזאת שכאשר אתם כתוצאה מחוסר זהירות אתם תיפגעו ממערכת קרינה מחוץ לאמצעי הזהירות שלכם, אתם תגיעו למקום שיקח את ה-DNA, יעביר אתכם למצב של לידה, ולאחר מכן הוא יתחיל לעקוב אחרי התסריט ולהחליף בצורה איטית את ה-DNA עד לרגע הנוכחי של התסריט שלכם, ואז אתם קיבלתם חזרה את ה-DNA שנכון לתסריט כאשר הוא לא פגוע. היינו מנסים לתת לכם להבין שהדבר הזה מחייב את כל המישורים להיות במערכת שלמה של יכולת שחזור ויכולת זיכרון של כל DNA
מקורי שכל אחד מכם נולד בו, אך הדבר הזה הוא שווה מבחינת המישורים, מאחר והרבה יותר בזול להחליף לכם DNA שמור, מאשר להתחיל לסבול אתכם כנפגעי קרינה שלא מסוגלים לבצע את תפקידם. ולכן הדרך הזאת נבחרה, למרות שהיא נותנת מאמץ גדול הרבה יותר על כל מערך המחשבים הגדול הזה, מאחר והוא צריך להכין את עצמו להרבה מאוד נתונים על כל אחד מכם ולשמור אותם, מאחר והשמירה הזאת יכולה גם לפעמים להיות לשווא, זה לא אומר שאתם באמת תיפגעו, כלומר לא תמיד יזדקקו למערכת הזאת. מאחר וזה כך, יש להבין שאתם תהיו תלויים בנושאים כמו נזקי קרינה אך ורק במישורים וביכולת החלפת ה-DNA שלכם משלב הלידה עד השלב הנוכחי שבו נפגעתם, ואז להמשיך את חייכם. תודה לכם.